דנה הלכה לגן חיות. ומה היא ראתה בגן חיות? אריה. ואיך האריה עשה? וואו. ואז היא ראתה תרנגול. תרנגול. ואיך התרנגול עשה? קוקוריקו. ואז היא ראתה ברווז. ואיך הברווז אמר? ואז היא ראתה פתאום בבריכה דג. ואיך הדג עשה? ואז היא ראתה סוס. ואיך הסוס עשה? דוהר, דוהר. ואז היא ראתה חמור. איך החמור עשה? ואז היא ראתה פתאום כבשה. ואיך הכבשה עשתה? ופתאום היא ראתה פרה. ואיך הפרה עשתה? איך הפרה? הנה הפרה. הנה הפרה. איך הפרה עשתה? נכון. ואז היא ראתה חתול. איך החתול עושה? ופתאום היא ראתה גם כלב. ואיך הכלב עשה? איך הכלב נבח? זהו, יש לו פחד כאן. הנה פייט. איך פייט עושה? תראו, העורב, איך העורב עשה? זהו.